היום במדע בבית, מרוץ פחיות. היום במדע בבית, מרוץ פחיות. נמצאים איתי כאן העוזרים הנאמנים דן ואסף. שלום. שלום. יש לנו כאן שתי פחיות, ואני אתן לכל אחד בלונים, ואנחנו נעשה באמצעות הבלונים והפחיות מרוץ. אז דבר ראשון, צריך לנפח את הבלונים. יש לכם כוח? כן. כן. אוקיי, אז תנפחו בלונים. יש לכם בלונים? יש לנו שתי פחיות, והמטרה שלכם לגלגל את הפחיות הלאה באמצעות הבלונים, אבל בלי שהבלון ייגע בפחית. אבל איך עושים את זה? בלי לגעת. אפשרי. אוקיי. אוקיי, אז אני אלמד אתכם טריק איך עושים את זה. באמצעות חשמל סטטי. אם לוקחים את הבלון ומשפשפים אותו בשיער, לי אין שיער, אבל תשפשפו אתם בשיער של עצמכם. אוקיי. עכשיו הבלון טעון בחשמל סטטי, והוא יכול למשוך את הפחית. טוב. לא הצלחתי. נראה לי שאסף ניצח בתחרות. מה שמעניין בניסוי הזה, שהפעם חשמל סטטי משך משהו ממתכת. בדרך כלל חשמל סטטי מושך משהו כמו נייר או פלסטיקים ודברים לא מוליכים חשמל, אבל הניסוי הזה הוכיח שגם מתכות כמו אלומיניום שממנו עשויה הפחית הזאת, יכולים להימשך על ידי חשמל סטטי. אם רוצים שהניסוי יצליח טוב, חשוב לשטוף את הידיים טוב טוב קודם בסבון, שלא יהיו משומנות, כי אם הסבון משומן הוא לא תופס טוב חשמל סטטי. ובנוסף, עדיף שה... בלון לא ייגע בפחית, אלא יישאר איזה מילימטר או עד סנטימטר לפניה.